אוקיי, שלום חברים. אתם נכנסתם כאן לעוד פרק של קבוצת המיינד פאוור טים. בפרק הזה נלמד אתכם איך להכין אזעקה פשוטה וקלילה לבית. בואו נעשה הדגמה. אתם נעמדים על זה. זה עושה אזעקה. האזעקה ניתנת לביטול על ידי כפתור הזה. אתם לוחצים. זה עושה רק כפתור אחד, זה מראה עדיין שמי נכנס לבית. אם אתם לוחצים עוד פעם, זה עובד. יאללה, בואו נלמד איך להכין את זה. קדימה. אז מצטרף שלנו זה בלוק שאתה רוצים לעשות, או לא משנה מה. רסטון טורץ'. הבלוק הוא לבית או משהו כזה, לא? או של האזעקה זה עצמה? לא משנה כל כך, שבא. פרשר פלייטס, רסטון, נו בלוק, לבר, וזהו. אז מה שעושים זה שמו שתי בלוקים עובר אחד עליהם את הרסטון טורץ', על הרסטון טורץ' עוד בלוקים, על שתי בלוקים שבצד שמים עוד רסטון טורץ'. הרסטון טורץ' שלמטה מכבה את זה שלמעלה. ככה מתבצר השעון הזה. על הרסטון טורץ' שמים בלוק, מה שקורה שזה צורה של H צריך לצאת. עכשיו בשורה השנייה שמים רסטון, ומחברים למטה. מה שקורה זה של מעבר. השעון למטה מדליק את הלמעלה והלמעלה מדליק את הלמטה וזה יוצר מין שעון. אופס, יש לי כאן טעות. שכחתי פה לשים עוד רסטון טורץ'. אוקיי. עכשיו מחברים עוד רסטון טורץ', רסטון למטה. ומולו עושים בלוק עם רסטון טורץ'. מה שזה עושה שזה מדליק את השעון. זה שלא יעבד. עם הבלוק הזה מחברים פרשר פלייטס. מה שקורה אם דוחים על זה. השעון מופעל. כן. עכשיו בצד שני, אתם מחברים שתי נו בלוק. או כמה שאתם רוצים. כמה שיותר זה אומר שהאזעקה תהיה כאילו... אם אצלי שאתם רוצים. וזהו, זה מה שיש פה. אוקיי, עכשיו תלמד איך אפשר לכבות את זה, נגיד את האזעקה? בשביל לכבות את זה אתה צריך רוצים לבר. מחברים במקום של השעון. מחברים אותו. זהו, לא פועל. אוקיי. מדליקים. זה עובד. את כל זה אתם יכולים לשים מתחת לבית שלכם, ליד הבית שלכם, בתוך הקיר של הבית שלכם. אנחנו עשינו פה מתחת לבית, כדי להראות לכם את הדגמה הכי טובה שיכולה להיות. אוקיי, מקווה שנהנתם. חכו למדריך הבא, תעקבו אחר הערוץ, תעשו סאב, לייק, קומנד. נתראה במדריך הבא.